שלום לליזה קליין, בעלת קליניקה לטיפולי אסתטיקה, מה שלומך? שלום קובי, בסדר גמור, מה שלומך? מעולה, תספרי קצת על הקליניקה שברמת גן. יש לי קליניקה לטיפולים אסתטיים, טיפולים קוסמטיים, אני עושה טיפולים לגוף, טיפולים נלווים, שעבות, גבות, ובעיקר מתמקדת בטיפולי פנים. אז בוא נדבר באמת על טיפולים האלה שמתמקדים במקצוק הפנים. האם אפשר להילחם באותות הזמן? היום כן, יש לנו בידיים כלים פנטסטיים ונהדרים כדי להתמודד עם בעיות אור. אני מחזיקה אצלי מכשיר של חברת נובה מדיקל, האקסנט, אקסנט פרו שלהם. מכשיר נהדר, אחד מהטכנולוגיות שאנחנו מדבר עליהם היום במכשיר הזה, זה הגלי רדיו. הגלי רדיו יוצרים חום בתוך הרקמה וזה על ידי חיכוך של מולקולות מים. החיכוך הזה של מולקולות המים יוצר חום מאוד גבוה, והחום הזה יוצר בנייה מחדש של סיבי קולגן. הרסנו והתאים הפיברובלסטים שלנו מייצרים מחדש את סיבי הקולגן, שהם בעצם אחראים על על האור שלנו, על המיצוק של האור שלנו. אותם סיבים שמגיל 25 מתחילה האטה והזדקנות, והם הולכים פחות ופחות מיוצרים אצלנו בגוף. זה טיפול נהדר לעשות אותו לפני אירוע, עושים אותו ביום של האירוע. אין שום תופעות לוואי, הדבר היחידי שיש זה הדמויות לכמה דקות בפנים, וזהו. קמים מטיפול, האור נראה מוצק, האור נראה זוהר, נהדר, טיפול נהדר לטיפול יופי. מה שעוד יש ייחודיות למכשיר הזה זה הידית, הידית שנקראת יוניפולר, הידית שאני יכולה לשלוט בעומקים של עד לאיפה אני חודרת, אני יכולה לחדור עד 22 מילימטר, שזה המון. זאת אומרת שאני יכולה לטפל בקמטוטים, אני יכולה לטפל בקמטים, אני יכולה לטפל בצוואר נפול, אני יכולה להגיע עם זה לתוצאות נהדרות, מה שבאמת קורה היום בשוק. ליזה קליין, תודה רבה לך. תודה לך.